המדרש במקום, מדרש תנחומה אומר, מה זה אלה פקודי המשכן משכן? למה פעמיים משכן? אלה פקודי המשכן העדות? מה זה פקודי המשכן? משכן העדות. שמה זה קופה? אומר המדרש, משכן משכן שנתמשכן פעמיים בעוונותיהם של ישראל. שתי מקדשות היו משכון עלינו. אדם שהולך לוקח הלוואה מהבנק, משכנתה. מה זה משכנתה? אתה משכנתה בית. אדם חושב שהוא קנה דירה, אתה לא קנית, הבנק קנה דירה, לא אתה. אתה לא קנית דירה. הבית יותר של הבנק משלך. רק לאט לאט, שאתה משלם, אתה פודה עוד חלק ועוד חלק עד שהבית נהיה שלך. אלה פקודי המשכן, משכן העדות, הקדוש ברוך הוא אמר, למה משרד שמור, המשכן הזה הוא משכון. אם לא תשמעו בקולי, לא תעשו את מצוותיי, אני אקח אותו. בית ראשון חרב. בית ראשון חרב אחרי 410 שנים. בית שני חרב אחרי 420 שנה. כך היה בעוונות הרבים. 70 שנה לקח בין בית ראשון לבית שני. 70 שנה. שיבת ציון היינו כחולמים, 70 שנה. נבנה בית שני, בעוונות גם חרב. בית מקדש ראשון חרב על עבודה זרה גילות שירות דמים, בית מקדש שני חרב על שנאת חינם. אלא מתחש השקולה שנאת חינם כשלוש עבירות החמורות. והמרחק שבין בית ראשון לבית שני 70 שנה, והשלישי שעוד לא נבנה, המרחק בינינו כמעט 2,000 שנה כבר. מטורף, מטורף. מי שחושב על זה, רבותיי, מאבד את השכל שלו. 2,000 שנות גלות, כמעט אנחנו קרובים ל-2,000 שנה. שנאת חינם. אלה פקודי המשכן, פקודי מלשון נפקד, משכן העדות. משכן, רבותיי, זה משהו גדול ועצום. כמה בוחרים